בית הספר לחשבונאות, כלכלה וניהול כספים מאפשר רישום מתחילת הלימודים לאחד משני מסלולים מקבילים. בתום שנה ראשונה גם אפשר להחליף בין המסלולים. המסלול הראשון הוא מסלול ראיית החשבון הקלאסי, שבסיומו רישיון ראי החשבון. המסלול השני הוא המסלול של התמחות בכלכלה וניהול כספים. זה מסלול ייעודי לכלכלה עסקית. התואר בחשבונות בקריה האקדמית אונו זו אחד התארים הכי מבוקשים שיש במדינה. על כל בוגר אחד יש לפחות שתי משרות. במקומות הכי מבוקשים, בבנקים, בחברות הגדולות, רוב מנהלי הכספים והמנכ"לים הם רואי חשבון. אין עסקה גדולה במשק, אם זה מיזוג או רכישה, או איזשהו תכנון של פרויקט מורכב שרואי חשבון לא עומדים מאחוריו. ראשית, לא צריך בכלל מתמטיקה. מה שצריך זה חשיבה יצירתית, רצון לעשות שינויים, רצון להוביל עסקאות, רצון להוביל חברות, ליזום, להגשים, לממש. והדבר הכי חשוב, מי שלומד חשבונאות יוביל את המשק הישראלי. הסטודנטים מקבלים כלים לחשיבה ולניתוח עסקיים אסטרטגיים. במהלך התואר קיבלתי המון כלים בתחום ראיית החשבון, את נושא ניתוח הדוחות הכספיים וההבנה של עסקאות והכלכלה של הדברים. אני מיישם את הכלים האלה שהרכשתי כאן יום-יום, מאחר שהעבודה שלי משלבת בין עולם המשפט לבין עולם החשבונאות. המקצוע שמאפשר הכי הרבה גיוון במשק הישראלי זה מקצוע ראיית החשבון. אין דבר כלכלי עסקי במדינה שאין מאחוריו רואי חשבון. היום יש מתכונת חדשה וקלה בהרבה ללימודי חשבונאות. מתכונת של 3.5 שנים בלבד, במקום המתכונת שהייתה בעבר של 4 שנים. זה המקצוע היחיד שמאפשר ורסטיליות מלאה בין מגוון של תפקידים ניהוליים ובין מגוון של ענפים. פה אתה מקבל כלים ניהוליים לנהל איזה עסק שעולה בדעתך, כולל להקים עסק. התואר החדש במנהל עסקים בהתמחות בכלכלה וניהול כספים משלב שני עולמות תוכן. את עולם ניהול העסקים עם עולם הכלכלה כדי להפיק ממנו את מה שאנחנו הכלכלנים קוראים כלכלה עסקית. התוצאה שהבוגרים שלנו מוכשרים לקבל שורה של כלים מאוד חשובים. איך לנהל רכש, רכש זה מקצוע. איך לתמחר מוצרים ושירותים, איך לבנות קרנות השקעה, איך לנהל פרויקטים של BOT ו-PPP, שורה ארוכה של תחומים של כלכלה עסקית שלא לומדים בשום מקום. הבוגרים מקבלים 4 תעודות מאוד יוקרתיות. ראשית, תעודת ההתמחות בכלכלה וניהול כספים. התמחות בכלכלה עסקית ראשונה מסוגה בישראל. שנית, תעודת מומחה בתמחור וברכש. שלישית, תעודה של מומחה במיסים. והתעודה הרביעית זה תעודה של חשב שכר מטעם לשכת רואי החשבון בישראל. 4 תעודות שמאפשרות לבוגר להיות בשורה של תפקידים. כל התפקידים המרכזיים בתחומים הכלכליים והפיננסיים בעסק מתאימים לבוגרים שלנו. ויש לכך ביקוש מאוד גדול. מסלול הלימודים בכלכלה וניהול כספים מאפשר לבוגרים להתמודד על שורה ארוכה של משרות נחשקות במשק. תקציבן, מנהל מחלקת שכר, איש פיתוח עסקי, אנליסט, בנקאי, מנהל רכש, מנהל מסע ומתן, וכמובן חשב ומנהל כספים. הייתה לי חוויה מדהימה. הכרתי פה המון חברים שהם חברים לחיים, ובכלל כל האווירה, ההוואי החברתי והמרצים שנגישים ואפשר לדבר איתם ותמיד באים לקראתך, שדרג את חוויית הלימודים כמה רמות. מה שמיוחד בקריה האקדמית אונו זה שהמרצים שלנו הם הכי טובים בישראל. מה זה אומר המרצים הכי טובים? כדי ללמוד תמחיר, אתה צריך ללמוד אצל מי שמתמחר מוצרים ושירותים בעצמו. כדי ללמוד אסטרטגיה, אתה צריך ללמוד אצל מי שמוביל אסטרטגיה. לחברות הכי גדולות בישראל וכן הלאה וכן הלאה. אתה צריך לשלב תיאוריה
עם מעשה, מכיוון שמקצוע החשבונאות זה המקצוע הכי מעשי שיש. בסופו של יום אני מצפה מהסטודנטים שלי ללכת לנהל את החברות הכי טובות בישראל. מה שבעיניי מייחד את המקום הזה במקומות אחרים זה הרמה הגבוהה של המרצים, אנשים מהתחום, אנשים מהשטח. גם היום שנים אחרי שסיימתי את התארים אני מרגיש שאני מיישם את מה שלמדתי ביום יום.